אנחנו בעוד דוגמה של פתרון משוואה לוגוריתמית, היא הולכת ככה, חצי לוג, שלא כתוב ליד הלוג כלום, פה בבסיס זה בסיס 10. לוג 7 מינוס x ועוד לוג x מינוס 5 שווה 0. אז דיברנו כבר קודם על החוקים האלה, על הכללים האלה, שיש לי בדיוק את המקרה הזה, אם יש לי לוג a ועוד לוג b, אפשר לרשום את זה לוג a כפול b. וגם מהצד הזה, מזה לפרק לזה. יש גם עוד חוק, לוג b בחזקת a, ה-b הוא בחזקת a, לא הלוג. אני יכול לקחת את החזקה ולהוריד אותה למטה, הנה, a לוג b. או ההפך, אם זה מוצג בצורה הזו, אני יכול לקחת את המספר שכתוב פה לפני הלוג, ולהצמיד אותו לחזקה ל-b. מפה לפה או מפה לפה. אני רואה שיש לי לוג ועוד לוג. אותו בסיס, בסיס 10, אבל אני לא יכול להפעיל את החוק הזה, כי יש לי פה מספר ליד. יש לי פה מספר ליד, אני צריך שיהיה לוג ולוג, לוג ולוג. אז אני אשתמש בחוק הזה. יש פה מספר ליד הלוג, מה אנחנו יכולים לעשות אותו? להעביר אותו לחזקה פה. כלומר, זה יהיה לוג של 7 מינוס x בחזקת חצי. ועוד לוג x מינוס 5 שווה 0. מה זה בחזקת חצי? בחזקת חצי אפשר לומר זה שורש ריבועי. ביטוי בחזקת חצי או מספר בחזקת חצי זה שורש ריבועי כמובן. עכשיו נוכל להשתמש בחוק הזה של ועוד, אז יש לי לוג בסיס 10 של זה כפול זה. שורש 7 מינוס x כפול שורש x מינוס 5 שווה 0. עכשיו שיש לי לוג שווה מספר, אני יכול לעשות את הכלל. מה שכתוב פה, הבסיס, במקרה הזה זה 10, 10 בחזקת 0 שווה לזה. 10 בחזקת 0 זה 1, שווה לזה. טוב, יש לנו שורשים, אנחנו נעלה בריבוע. גם זה יעלה בריבוע. פה שיש לי a כפול b בריבוע, אז כל אחד מהם לוקח את הריבוע ויוצא. זה שורש בריבוע. מה קורה לשורש בריבוע? מתבטלים. מבטלים זה את זה, נשאר לי 7 מינוס x. רק תקפידו שלשים זה בסוגריים, כי זה ביטוי שלם. גם פה x מינוס 5, שורש של x מינוס 5 בריבוע. שורש בחזקה, מבטלים זה את זה, כפול x מינוס 5, שווה ל-1. בואו נראה, כנראה תהיה משוואה ריבועית, נפתח סוגריים, 7x מינוס 35, פה מינוס x בריבוע, מינוס x כפול 5 ועוד 5x, שווה 1. זו משוואה ריבועית, שים אותה פה. יש לנו מינוס x בריבוע, נרשום. x'ים, כמה יש לנו? 7x ו-5x. זה 12x. מינוס 35 וה-1 עובר לצד שני, זה מינוס 36. שווה 0. אני לא אוהב שיש פה מינוס, אני כופל את המשוואה במינוס 1, אני אקבל x בריבוע. מינוס 12x פלוס 36. שווה 0. אני כבר מזהה נוסחת כפל מקוצר. x מינוס 6 בריבוע. x בריבוע, 6 בריבוע. ובאמצע זה באמת 2 כפול 6 כפול x שווה 0, x שווה 6. אבל לפני שאנחנו נותנים לו חותמת, צריך לבדוק שהוא לא חורג מתחום ההגדרה, תחום הצבא. 7 פחות 6, הביטוי שבתוך הלן צריך להיות חיובי. אנחנו צריכים לעשות בעצם עוד בדיקה. הביטוי שבתוך הלן צריך להיות חיובי, נכון? אז 6 פחות 5 זה בסדר, גם השורש גם זה. 7 מינוס 6 זה 1, אז זה בסדר. אבל היות והעליתי אגפים בריבוע, זוכרים, היה לי, מה זה היה? 7 מינוס x כפול x מינוס 5 שווה, זה היה שווה ל-1. מה קורה? אנחנו העלינו בריבוע. סליחה, שורש. זה מה שהיה לנו. כאשר אנחנו מעלים, במהלך פתרון אנחנו מעלים אגפים בריבוע, אנחנו צריכים לבדוק מלכתחילה אם השש הזה הוא פתרון חוקי, או שפתרון שאנחנו מעלים בריבוע, לפעמים מצצים לנו פתרונות נוספים שהם לא מתאימים למשוואה. אז קודם כל, לפני בכלל לבדוק תחום הצבא, נבדוק אם הוא היה ביטוי חוקי או סתם אחד שהתפלק לנו.
שבע פחות, אז מה עושים? מציבים אותו רגע לפני שאלינו בריבוע. הנה, רגע לפני שאלינו בריבוע. שבע פחות שש זה אחד, שורש של אחד זה אחד, כפול. שש פחות חמש זה אחד, שורש של אחד זה אחד. אחד כפול אחד זה אחד, ולכן הפתרון חוקי. קודם כל, מבחינת זה שאלינו בריבוע, הוא עבר. אחר כך צריך לבדוק אם הוא בכלל בתחום הצבא. ואת זה כבר בדקנו וראינו שזה בסדר. זה הכל, אני שמח לעזור לכם, אני עושה את זה באהבה. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. תודה, ביי, להתראות.